אנחנו בספר שערי הוראה, השער השני, מידת היסוד. הוא אמר לנו שהיסוד יש לו כמה שמות, כי נמצאת בכל מקום שיש ייחוד בין חלקים, יש שם מידת היסוד שמייחד אותם. כל פעם שיש קבלת שפע זה נקרא ייחוד, ולכן השפע עובר דרך היסוד כדי להגיע למלכות, וכך אנחנו מקבלים את הכוח החיים. ולכן אחד השמות של מידת היסוד הוא אל חי, כי על ידו המקור משפיע חיים לכל הנבראים. אז הוא אומר, ודע כי השם יתברך ויתעלה שרצה לגאול את ישראל ממצרים, חיבר מידת אל חי הנקרא גאולה למידת אדוני הנקרא תפילה. לסמוך גאולה לתפילה זה לחבר את היסוד עם המלכות. זהו כבר אמר לנו בשיעור שעבר. עכשיו הוא אומר איך הגאולה יוצאת לפועל, כאשר אל חי שהוא המקור שנותן חיים מתאחד עם המלכות וממלא אותה עם חיים, אז יש גאולה. למה? כי אל חי נקרא גאולה כי הוא בא כדי להשפיע טוב, והמלכות נקראת תפילה, ואני תפילה. תפילה זאת אומרת שהמלכות שהיא השכינה, שהיא זאת שמקבלת חיים בכל הנבראים, היא כל הזמן מתפללת ומבקשת מהעליונים שיביאו לה חיים בשפע, והעליונים עונים לה אבל רק לפי מעשה התחתונים. אז השכינה מקבלת חיות לפי איך שאנחנו מתנהגים פה, כך השכינה למעלה מקבלת חיים. אז השכינה היא כל הזמן בתפילה בבקשה, כי היא כל הזמן רוצה למלות את עצמה יותר עם חיים בשביל הנבראים. ואנחנו לפי המידות שלנו, אנחנו גורמים איזה שפע יגיע לשכינה, לפי איזה מידות הבורא ימדוד חיים לנבראים. והסוד, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ותעל שבתם אל אלוהים מן העבודה. הכתיב, וירא אלים את בני ישראל, וידע אלוהים. והסוד הגדול, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. אז בכל הפסוקים האלה הוא מראה לנו איך הכוחות העליונים מתייחסים למעשה התחתונים, ואז לפי זה הם נותנים שפע בשכינה. אז כאשר הוא אומר ואזכור את בריתי, אז הוא בעצם אומר שמידת אל חי השפיע במלכות, ולכן הגיע זמן הגאולה. היה התעוררות של הקשר בין המשפיע והמקבל, ואז הבורא מסתכל בעולמו, משגיח על בני אדם לראות מה תכליתם, מה התפקיד שלהם, לאן ההתנהגות שלהם והטבע שלהם מוביל אותם, ואז לפי זה הוא מנהל את העולם ונזכר להשגיח. למה? כי היה התעוררות של הברית. הברית שהוא כרת עם אברהם, שעם הילדים שלו הוא יבנה את העולם המתוקן, ששם יצאו אנשים שיודעים איך להתחבר אל החיים נכון, שיודעים איך להרגיש את החיים, איך לחשוב על החיים, איך להיות חיים.
וכמו שאנחנו רואים עכשיו בעולם, יש מחסור בזה. אנשים לא יודעים איך להתייחס אל החיים. אנשים לא יודעים איך לחיות את זה, איך להיות את זה. אנשים במרדף, אנשים בלחץ, לא חיים את החיים. אז ההבטחה הוא, הברית הוא, שהבורא ישפיע חיים לעולם, לזרע אברהם, יצחק ויעקב, שזה באמת יהיה נקרא חיים. חיים בלי צער, חיים בלי יצר הרע. וכאשר הברית הזה מתעורר, אז ההנהגה העליונה מתעורר. ואז אנחנו רואים איך הבורא מכוון את העולם כדי להיטיב עם אלה שהוא הבטיח להיטיב. וההבטחה הזאת קשורה לטבע ולמהות. זה קשור למה אנחנו מסוגלים, מה הפוטנציאל של הכוח הנפשי ששוכן בנו. וכל אומה ואומה יש להם כוח. כל אומה ואומה יש להם אפשרויות שאין לאומה אחרת. יש להם פיתוח, יש להם דרך חשיבה. התרבות שלהם, הגנים שלהם, הכל נותן להם גישה לכל מיני אפשרויות שאין במקום אחר, אין בעם אחר, אין בלשון אחר. וכן אצלנו. אבל זה מה שקיבלנו, שאבות אבותינו כיוונו ובנו והשקיעו בשבילנו, זה שיש לנו אפשרויות שעל ידם אנחנו נוכל לחיות לפי הכוונה שברא אותנו. וזה כאשר אנחנו נזכור את הברית. הוא צריך לזכור את הברית ואנחנו צריכים לזכור את הברית. הוא צריך להגן עלינו ואנחנו צריכים להגן על הסדרים שהוא רצה והוא חשק בהם והוא בחר ובשבילם הוא ברא, ועל ידם הכל יוצא לפועל. אנחנו צריכים להיזכר בסדר הרוחני שלו, צריכים להיזכר ברצון שהוא גילה לנו על ידי נביאיו ועל ידי חכמיו, להבין את זה בלב, לא רק להגיד את זה בשפתיים. ואחר שידעת זה, דע כי לפעמים נקרא בלשון גואל. המידה הזאת, מידת היסוד, לפעמים קוראים לו גואל. והטעם דע כי בתחבר אלך עם אדוני, שהוא סוד הגאולה ותפילה, הרי אדוני מתמלאת משפע הגאולה, וגם מיתת אדוני פועלת גאולה בשליחות אלך, היא מצלת את הצדיקים וגואלת אותם מכל פגע ומחלה ומכל מיני משחית פורעניות. זאת אומרת שאם קורה לנו פגעים, זאת אומרת שאין לנו את השמירה הזאת, אין לנו את ההגנה שצריך להגן עלינו כאשר אנחנו קשורים לאל חי, כאשר אנחנו קשורים לכוח בנו שנותן לנו חיים. אם אנחנו מחפשים חיים בחוץ, אם אנחנו מחפשים חיים לפי זהות, אנחנו מאבדים קשר עם מקור החיים שנותן לנו בלי זהות ובלי שום ציור. ואז אנחנו פתוחים לכל מיני דברים. אבל כאשר אנחנו מחוברים עם המידה הזאת, אז היא שומרת אותנו מכל פגע עם מחלה, מכל מיני משחית ופורענויות, ונקראת באותה שעה המלאך הגואל. כמו שאמר יעקב לבני יוסף כאשר בירך אותם, המלאך הגואל אותי מכל רע. מי זה המלאך הזה שגואל מכל רע? זה הכוח שמייצג את מידת היסוד. אז הוא, כאשר בירך אותי, יברך גם את הנערים ויקרא בהם שמי, כמו בילדים שלו שהוא הביא אותם על ידי מידת היסוד, הם השבטים ונקרא בהם שמו. אז גם בילדים האלה נקרא בהם שמו. למה? כי הוא בירך אותם במלאך הגואל אותו מכל רע.
ולפי שמידת ה' נקראת שכינה הייתה הלכת עם יעקב בשליחות אל חי, כאמרו אם יהיה לי ממדי ושמרני בדרך הזה ושבתי בשלום אל בית אבי והיה השם לי לאלוהים. אז הוא אומר שכל הדרך הוא הולך בשביל לחבר את השכינה עם היסוד, לחבר את החיים עם המקור שנותן חיים, להחזיר את השפע בעולם המחשבה כדי שבעולם הגשמי יהיה מלא רצון. לכן הוא אומר אם הבורא, אם השם יהיה איתי בצורה כזאת שהוא יהיה אלוהים שלי, אני עובד רק בשבילו ואני לא צריך להתייחס לשום דבר אחר, הוא מסדר לי את כל מה שאני צריך, אז הוא יוכל להתאחד עם הכוח הזה ולייצג אותו כל הזמן, שזה היה התכלית, בשביל זה הוא הגיע. זה הוא רצה לתקן אחרי שהאדם הראשון קלקל. האדם הראשון שכח למי הוא עובד, ועל ידי זה ניתק את המלכות מהיסוד. על ידי העץ הדעת גרם להביא שפע לעולמות רעים, לעולמות דמיוניות, ולכן כולנו התבלבלנו. עד היום עדיין אנחנו לא צלולים בדעתנו, אבל יעקב כאשר הוא בא לתקן הוא ניסה לחבר את המלכות עם היסוד, ולכן כל הזמן זכר למי הוא עובד, כל הזמן ידע מי נותן לו את השפע, מי נותן לו את החיים, והוא רצה שהוא ייצג אותו בעולם. וככה זה באמת, אנחנו נקראים עם ישראל. זאת אומרת, ככל שאנחנו ננסה לייצג את האמת, אנחנו מייצגים את הסבא שלנו, את יעקב אבינו, שמידתו מידת אמת, תיתן אמת ליעקב. אז אנחנו ישראל מייצגים את האמת, מייצגים את יעקב, מייצגים מידת התפארת, מידת החיים. והייתה המידה הזאת הולכת עם יעקב לגאול אותו מכל מיני משחית. לכן אמר יעקב, המלאך הגואל אותי מכל רע, כי הוא עבד בשביל מידת היסוד, הוא היה בתוך המלכות ועבד בשביל היסוד כדי לחבר אותו למלכות. לכן המלאך שמר עליו בכל מקום ומכל מיני רע שיכול לבוא לעולם. ותם שקרא למידה זו מלאך, לפי שאינה פועלת גאולה אלא בשליחות אל חי, שהרי היא עצמה צריכה גאולה. אז אומר, מידת המלכות נקראת המלאך הגואל אותי. המלאך הגואל זאת אומרת שהיא השליח. מידת המלכות מקבלת כל השפע בשביל יעקב אבינו, היא השליח בשביל השפע שבא מהגואל שנקרא אל חי. כאמרם ז"ל, גלו למצרים שכינה עמהם. אז השכינה הולכת לגלות יחד עם ישראל, ואל חי מציל אותה, גואל אותה מהגלות. ולפיכך כשאדוני פועל גאולה היא בשליחות אל חי, ולכן נקרא מלאך הגואל, כלומר נקרא בשם המשלחו. הביאור העיקר הוא זה, דע כי מידת היובל למעלה היא שביעית, היא עליונה, והיא סוד הגאולה השלמה והחירות. ומן היובל שהיא סוד הגאולה השלמה מקבלת מידת אל חי שפע הגאולה, היא מביא גאולה לעולם, כמו שמקבל מן היובל כוח החיים, ונקרא על זה אל חי. מאותו מקום שאנחנו מקבלים חיים, מאותו מקום אנחנו מקבלים גאולה. ולכן כאשר אנחנו מקבלים חיים
ממקור החיים, שבשבילו אנחנו קוראים למידה הזאת אל חי, משם בעצמו אנחנו מקבלים גאולה, ולכן הוא גם נקרא גואל. ודע כי בכוח ספירת היובל שנמשכת באל חי, נגאלו ישראל ויצאו ממצרים. מידת היובל, ספירת היובל, מידת הבינה. בינה, מקום החירות. אז הוא אומר שכאשר הבינה השפיעה דרך מידת היסוד למלכות, אז הגיעה חירות לעם ישראל במצרים. שנאמר וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. אל תקרא וחמושים, אלו וחמישים. מה זה 50? 50 זה מידת היובל, לכן הוא אומר יובל היא שנת 50 שנה. הכתיב גאולה תהיה לו ביובל יצא. זאת אומרת שהגאולה באה מן מידת היובל דרך אל חי שנקרא גואל. הכתיב בכל ארץ אחוזתכם גאולה תתנו לארץ. גאולה תתנו לארץ, זאת אומרת שאנחנו נחבר מידת היסוד שנקרא גאולה למידת המלכות שנקרא ארץ. והכלל הגדול הוא שכתוב בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. בשנת היובל הזאת, כאשר יובל משפיע בזאת, אז כולם חוזרים לאחוזתם, זאת אומרת כולם יוצאים לחירות, כולם נגאלים, כולם יוצאים לגאולה. ודע כי מן היובל מושך אל חי הגאולה וגואל את הצדיקים. בשעה שהוא סומך לאדוני נמצא היובל שביעית עליונה והשבת שיסוד אל חי שביעית תחתונה. אם אנחנו נספור מלמטה למעלה, מידת היסוד למעלה, אנחנו נגיע בשביעי לבינה. ואם אנחנו נספור מלמטה למטה, אנחנו נגיע מבינה ליסוד. אז שתיהם נקראים שביעים. ואנו סופרים ליובל 7 שבתות שנים, 7 פעמים 7, ולשבת 6 ימים ביום השביעי שבת, שבת אנחנו סופרים 7, ואם תאמר היובל לתחילת השמינית, כאמרו שמנת 50, דע, כי בעזרת השם בעניין זה נרמוז לך עיקרים גדולים בהגיענו לביאור שם השם יתברך, שהוא סוד היובל וסוד בינה ושום מתן את דודי לך. אז זה אומר שיש לו סוד בעניין הזה, למה שנת ה-50 הוא בתחילה, הוא כאילו השנה השמינית, כי יש לנו 49 שנים, שזה 7 כפול 7, אז אם שבת זה השביעי, זה אל חי זה 49. אל חי זה 49, אבל השנת היובל זה שנת ה-50, שזה מעבר ל-49. אז איך זה מתאים להיות שבת? שבת זה 6 ימים עובדים, והשביעי שבת. ופה כל 7 כבר יצא, ושבת הוא בשמיני. אז זה אומר שעל זה יש לו כל מיני סודות שהוא יבאר בהמשך. אבל אתה דע ואמן, כי השבת היא מעיין כל הטובה, היא מקור כל האצילות לשם אדוני. וגם לישראל הדבקים במידה הזאת. השבת זה המקור של כל ברכה, וכל תענוג, וכל קשר. ולכן, משם כולנו מקבלים חיים, משם כל ימות השבוע מקבלים שפע. אם מן השבת אדם נכנס לחיי העולם הבא, שהוא סוד היובל, כמו שהודענוך. ועולם הבא נקרא שבת הגדול, שהיא שביעית עליונה. ואל חי הוא סוד השבת, שהיא שביעית של מטה. אז אל חי נקרא שבת, מידת היסוד נקרא שבת. וכן זה בגוף האדם מתחלק ל7 חלקים, 2 ידיים, 2 רגליים, ראש וגבייה זה 6, והשביעי שבת. זה מידת היסוד שמחבר בין הזכר והנקבה, שעל זה רומז מידת השבת. לכן שבת זה זמן הייחוד. אז כאשר שבת פה רומז לכוח שמייחד, ככה זה בכל העולמות. שבת זה הכוח שמייחד, ולכן שבת זה הזמן שמתייחדים הקדוש ברוך הוא עם השכינה, לכן אנחנו יוצאים ואומרים בואי חלה, בואי חלה. ואז בשבת אנחנו אומרים טוב להודות לשם,
בגלל שאז מתייחדים כל הכוחות ואין פירוד בשום מקום, בשום עולם. כמו שאנחנו אומרים בזוהר של כגבנה, שבליל שבת, איך כתוב שם הלשון? וליל שלטני אחרי בכולו עולמין, שאין שום כוח חוץ מהייחוד ששולט בשום מקום, בשום עולם. כי בשבת, בסוד של הייחוד, זה שכל הכוחות מתייחדים, וכולם באהבה, וכולם כאחד יחד, ואין אף אחד שגורם קטרוג, ואין אף אחד שגורם למריבה וכעס, ואז כל הכוחות מתייחדים, ואז הסטרא אחרא נאבד, אין לו שום מזון, אין לו שום מקום מאיפה הוא יכול לנוק. כל זמן שיש מריבות ויש מלחמות, הסטרא אחרא יכולה לקבל מזון מזה, אבל כאשר יש ייחוד, הסטרא אחרא אין לה שם מזון, ואז יש רק שליטה של הכוח של הקדושה, ואז אנפו נאיר בניר אלוה, אז הפנים מתחילים להאיר באור עליון, כאשר הסטרא אחרא נאבדת, ויש רק הכוח חיים, ואין שם שום מוות. וזה העניין של שבת, שזה המקור של כל קדושה, והמקור של השפע שמגיע לנו בשביל כל ימות השבוע. ואלך יסוד השבת שהיא שביעית של מטה, מן העולם הבא מושך את השבת כל האצילות והטוב הגדול והחיים והגאולה. אז מהמידת הבינה, מידה ששם משם נשפע חיים, ששם מאירה הנשמה, משם מידת היסוד מושך חיים ומשפיע למטה, והוא מביא משם כל הטוב שיכול להיות, כל חיים שיכול להיות. משם גם אנחנו נותנים חיים לילדים שלנו. ממידת היסוד אנחנו מושכים חיים ממקור החיים, מושכים עוד חיים עד שיש לנו מספיק בשביל לעשות עוד אחד, ואז אנחנו מייצרים ילד מהמידה הזאת. אז מידת היסוד מושכת חיים מלמעלה מהכוח של הנשמה, ומשם היא מביאה טוב, ומשם מביאה חיים, ומשם מביאה גאולה. ואם כן, כך עיניך ראה, איך תשמור השבת, אם אתה חפץ לזכות לחיים ולגאולה, ולהיכנס לחיי עולם הבא. תראה על מה מדובר, תבין מה זה המידה הזאת, ותבין איך להתחבר אליה באהבה, איך לעשות את הקשר הנכון עם המידה הזאת, כדי להביא משם את כל הזכות והחיים והגאולה, ותזכה לעולם הבא. והנה השבת שלנו בדמיון בית שער, להיכנס לטרקלין הגדולים לחיי עולם הבא, נקרא שבת הגדול. אז על ידי השבת שלנו, שאנחנו שומרים אותה נכון, אז אנחנו זוכים להיכנס לשבת הגדול שהיא הבינה, שהיא נקראת יובל, שאז אנחנו יוצאים לחירות. ואז כן עצמך בפרויזה כדי שתיכנס לטרקלין. תכין את עצמך במידת היסוד, ואז תוכל להיכנס למידת הבינה. כי אז כאשר מידת היסוד מכוון נכון, אז נפתח הלב ששם שוכן מידת הבינה, ואז אנחנו יכולים לקבל גישה לעצמנו, לכוח של הנשמה שלנו. וכשתבין דבר זה, אם אתה תבין על מה מדובר, אז וקראת לשבת עונג, זוהי שבת שלנו, ולקדוש השם מכובד, זו שבת עליונה שנקראת יובל. ולפיכך דרשו חז"ל, ולקדוש השם מכובד זה יום הכיפורים. יום הכיפורים זה מידה של בינה. ודע ואמן, כי הכיפורים כולם מן היובל הם יוצאים. כל פעם שיש כפרה, מאיפה הגיעה? ממידת היובל, מידת הבינה ששוכנת בלב. הלב, שם מקום הכפרה. מן היובל הם יוצאים, ומשם הסליחה נמשכת לשם אדוני. משם המלכות מקבלת סליחה. ואז נאמר, כי לאדוני אלינו הרחמים והסליחות. ואומר, אדוני שמעה, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה. ובעזרת השם במקומו נביא לך הטעם שנקראת מידת יובל שביעית היא שמינית. כי אם אנחנו סופרים ממידת היסוד היא שביעית, ואם אנחנו סופרים ממידת המלכות ולמעלה, אז היא שמינית. נמצאת אומר, כי כל אדם השומר שבת כהלכה,
אז מתאחד בשביעית התחתונה נקראת שבת, אם משם זוכה לשביעית העליונה נקראת עולם הבא, ואם חס ושלום אדם מחלל את השבת, הרי רחוק מן החיים, אם מחללי אמות יומת, שהרי נסגר לפניו הפתח מלהיכנס לחיי העולם הבא. ולפי כך אמרו רז"ל בעניין שבת, אף על גב דאיו אבי דלהגליה, אפילו שהשבת בעצמו, זה שקיבלנו אותו, זה אפשר לגלות, מתן שכרה לא אבי דלהגליה, אנחנו לא יכולים לגלות מהי השכר של שמירת שבת, אנחנו לא יכולים לגלות מהי השכר של לשמור על קשר טוב עם מידת היסוד. לאן זה יכול להוביל? זה שאם אין לנו קשר טוב עם מידת היסוד, אז אין לנו חיים, זה אפשר לגלות. אבל זה שאם יהיה לנו קשר טוב עם היסוד, לאן זה יכול להוביל, זה אי אפשר לגלות. לפי ששכר עולם הבא גנוז הוא, וטובו עין לא ראתה לי אם זולתך יעשה לה מחכה לו. הכסיב, מורב טובך שצפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך. הוא הצפין הרבה טוב, והטוב הזה שמור למי שיכוון את עצמו אליו, למי שיבין כמה זה אמת וכמה זה נכון וכמה זה ישר וכמה זה מכוון. ולפי עיקר זה יש לך לדעת שאף פי שהשבת גלויה לפנינו, מתן שכרה אינה גלוי אלא חתום וסתום הוא, ואפילו אחד מהנביאים לא נתנבא עליו מהו, לפי שהוא הטוב הגדול והאור הגנוז מששת ימי בראשית, שאין כל בריאה יכולה להסתכל בו, זילתי השם יתברך. יש טוב גדול שמחכה, שאף אחד מאיתנו לא יכול לדמיין ולא יכול לצייר ולא יכול לדעת. זה לא נמדד לפי הטוב שאנחנו מכירים. בדת שלנו אין מקום למשהו כזה גדול ונצחי. ולכן מתן שכר אי אפשר להגיד. כל הנביאים לא הצליחו להגיד, והנביאים ראו דברים. הנביאים הבינו והכירו את העולם בצורה עמוקה שאף אחד אחר לא הכיר. כי הבורא היה מראה להם בתוך ליבם, כדי שידעו ויבינו את דרכו. ועדיין גם הם, הוא לא יכל להראות להם מה מחכה לבן אדם פשוט שניסה לעשות את רצון קונו. מה יקרה בשביל שנייה שבן אדם משתדל לדעת את האמת? מה יקרה בשביל שנייה שבן אדם מסתכל לשמיים ומנסה לגלות את הרצון שעשה אותו? זה עין לא ראתה לי אם זולתך יעשה. למי יעשה? לא כתוב מה הוא עשה, לא כתוב איך הוא התנהג, לא כתוב כמה הוא הצליח. כתוב יעשה למחכה לו, למי שמחכה, כי הוא יודע והוא מבין מספיק שיש אבא, שיש סדר, שיש סיבה. נכון, לא הבנו, לא ידענו, אבל יש, והוא מחכה לדעת את זה, הוא מחכה להתחבר לזה. אז כל נביא וחוזה לא ראה, הוא לא יכל לראות. הדת שלו היה מדי קטן בשביל להכיל. הדת של משה רבנו היה מדי קטן בשביל להכיל. מה יהיה עם הבן אדם הזה? זה משהו שרק הבורא יכול להראות לנו. אז שנזכה, שיראה לנו במהרה.